בתוכניתנו היום אנו מארחים את הזמרת, המשוררת, היוצרת קרין ממן, שחוגגת היום את יום הולדתה ה-80. איך ההרגשה, קרין, לאחר כמעט 60 שנות קריירה, כשמאחורייך 10 אלבומים מצליחים, 7 ספרי שירה ואולי אלפי הופעות ברחבי העולם? מה אני אגיד לך? איך זלדה הייתה אומרת? רק שלא איבדתי את חוש המידה ביחס לעצמי. מה זאת אומרת? שלא יחשוב שאני איזה מי יודע מה. תסלח לי רגע. קרין, את בסדר? את איתנו? כן, הכל בסדר. רק שקעתי בזיכרונות. ככה זה שאין פה פוקימונים בסביבה לתפוס. אז הכל מיד חוזר אליי. היטב היטב את איסורי הצמיחה, קראה לאורכה ורוחבה, כל סבלותיה קצרה מטעם, אהבה אמיתית בעולם, אהבה אמיתית בעולם. יש הרבה פוקימונים בים. נפשי על צידה תשכב, חפורה בתוך צער, ונרתעת מאלימות שבה נשים עם חונות ובנחשים, ולא תשוט בחוץ בסתר הלילה, ולא תעופי עם רוח דרך עלים קרועה מטקסי חג בלי שביל אל כל חי. חברים יקרים, התמיכה שלכם חשובה לי. לא אצליח להגשים את החלום הזה בלעדיכם. אחרת בעוד 50 שנה כנראה שתמצאו אותי במקום קצת אחר. זמרת רציתי להיות. מה יצא ממני? מנקה מדרגות. כמה שירים כתבתי. הלחנתי שירים של זלדה. לא יצא מזה שום דבר. והכל בגללכם. תהליך הפקת אלבום הוא תהליך יקר מאוד. יש המון הוצאות, נגנים, אולפנים, טכנאים.
ואחרי שהאלבום כבר מוכן, גרפיקה, יחסי ציבור, בקיצור המון כסף. בלי תמיכה ושותפות שלכם בפרויקט אין לי סיכוי להשלים אותו. אני מנסה לגייס את הסכום הנדרש להפקה, ופה אתם נכנסים לתמונה. כל מי שיתמוך יהפוך לשותף אמיתי באלבום הזה וביצירה שלי. וכמובן יקבל את אחת התשורות לפי בחירתו. תודה רבה.